вечер. Добрый вечер, дорогие друзья. Вот и пришел самый радостный, самый веселый праздник Пурим. И как здорово, что сегодня мы здесь с вами собрались, чтобы отметить этот праздник. Праздник Пурим, как мы уже знаем, мы выполняем четыре заповеди. Это читаем свиток Эстер, книгу Эстер, преподносим подарки родным, близким, соседям, оказываем помощь нуждающимся и трапеза. Baruch atah Adonai Eloheinu Melech Haolam, Sh'osor nisim la'aviseinu bayomim ahem bizman hazeh. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu Melech Haolam, Shehechiyonu vekimonu vehigiyonu lizman hazeh. Amen. אחר הדבורים האלה גידל, המלך החשוש אסומון מנמדון. עמדוס, אוהב אותי ונעשיו, ויוסם אסקיסוי מיאל, כל הסורים אשר איתו, יוכל עבדי המלך אשר בשר המלך, יודעים ומשתחלים לאמון, כי חן ציבור לא היה מלך ומרדכי, לא יפרע ולא ישתחווה, ואמרו עבדי המלך אשר בשר המלך, למרדכי, מדוע עשו יבחיס מצוות המלך ויהי, כי אמרו מלוב ים ויום, לא שמע עליהם, ויגידו לאמון, לרויס היה עמדו דברי מרדכי, כי גילו אמא שהוא יהודי והיה אמון, כי אין מרדכי, כי יראה המשתחווה, לא יבא אמא לאמון, כי אמרו ויבס בינו, ושתי הפנות במרדכי לבדו, כי גידו לא ישם מרדכי, וירקש אמון להשמיד את כל היהודים, אשר בכל מחוז החשוש עם מרדכי, בחודש הראשון וקדש ניסון, משנת 12 למלך החשוש יפירקו, הוא עבירו לפני אמון, מיום ליום ומחודש לחודש 12 ופדש אדום, ויאמר אמון למלך החשוש, ישנוי עם מכון, זו. ומפירות בין הועמים. וחויל מדינוי זמר תוסכו, ודוסייהם שאינוי סמיקולו. ודוסי המלך אינו מיסים, ולמלך אין שירל הניחום, ולמלך תהליק עושית לאדום. והסרס על אופים ככסר, שקויל על ידי עושי המלוכו, לביר נזי המלך ויוסר המלך, אסקה בתוי על ידוי ויתנו, לאומון. Steal, steal, steal.
человека с очень удивительной профессией.